בואו בבקשה נראה את תמונת היום שלנו, זוהי תמונת היום, היא עולה על המסך. היום מודיע חבר הכנסת דוד ביטן על פרישתו מתפקידו כיושב ראש הקואליציה, הוא לא מתפטר מהכנסת, אבל הוא אומר בגלל החקירות הוא לא יכול להמשיך לנהל את הקואליציה, ומי שמחליף אותו בתפקיד הוא דוד אמסלם, אדם שאומר שהוא הולך ברחוב, אנשים אומרים לו, מתי החקירה שלך? אז טוב, תשמעו. מה אפשר להגיד? אני באמת מאחל לו, לאיש הזה שיצא זכאי בסופו של דבר מעתיקים. גם סלם? לא, לביט. אני מאחל לכל אדם, שכמובן שיגן על שמו וינקה את שמו. צריך לומר שזה... האמת שזה קצת חבל. סך הכל היה איש חמוד, כאילו. מאוד, מאוד. אחד החביבים במערכת הפוליטית, בעיניי לפחות, אבל מצד שני, מה שפורסם נגדו זה כאילו... לא, אני לא חושב שהוא... אני לא חושב שהוא פרש... בגלל מה שפורסם, אלא בגלל, הוא טוען, לפחות הנה הוא לא עוזב את הכנסת עדיין. העורך דין שלו הסביר, לפחות כן. לגישתו, לגרסתו ולטענתו, שמכיוון שאסרו עליו לדבר עם המעורבים האחרים, וחלקם זה העוזר הפרלמנטרי שלו והנהג שלו והכל, הוא לא יכול לנהל את הקואליציה, שהוא לא יכול לדבר עם הדובר והיועץ הפרלמנטרי שלו. זה מה שהעורך דין שלו אמר. תראה, בעולם אפור כזה, שבו יש ויכוח, אם אתה צריך לפרוש, כשמוגש כתב אישום, כשיש המלצות לכתב אישום, שנפתחת חקירה ומה, וכל אחד עם הגרסה שלו בעניין הזה, נראה לי שזה נכון שאם אתה יושב ראש קואליציה ומתפתחת חקירה כמו שאיתן אומר עם חשדות כאלה, כמו שמספרים, טוב לעשות רבע צעד אחורה ולהגיד חוץ ממני. אני מסכים, אתה יודע מה לא אהבתי, אני אשאל אותך, כאילו הרי ברור גם אתה תסכים זה, אבל אני שואל, ראיתי חלק מהתגובות לביטן, עכשיו זה משהו של כולנו, זה יכול להיות אנשי ימין כלפי אנשי שמאל או אנשי שמאל כלפי... למה לבעוט בבן אדם שהוא על הרצפה? קודם כל, דוד ביטן כבן אדם הוא בן אדם נחמד וסימפטי, ולדעתי רוב חברי הכנסת, גם במחנה שאני משתייך אליו, אוהבים אותו ולא שמחים לידו, ואני גם לא רואה את השמחה לעד הזאת, אבל שני דברים שמעניין להסתכל. דבר ראשון, הוא לא יצא לחופשה, תשימו לב, הוא היה יכול להגיד, אני יוצא לחופשה, שתסתיים החקירה, אני חוזר. לא, הוא פרש לחלוטין מהתפקיד, אני לא בטוח שזה רק סמנטיקה, הוא כנראה כבר מבין שהעסק בעייתי מבחינתו. והדבר השני... עברת לתחום הספקולטיבי. לא, אני שם את העובדה הזאת. הדבר השני, נראה לנו מאוד הגיוני שהוא לא יכול להיות יו"ר הקואליציה כי הוא בחקירות והוא עסוק ויש לו בעיות. אז אם אדם שנמצא בחקירות לא יכול לנהל קואליציה, האם אדם שנמצא בחקירות יכול לנהל מדינה? סימן שאלה. אתה שם סימן שאלה ואני אגיד לך, אבל יש הבדל בין בן אדם שנבחר להוביל את המפלגה שלו. מה קורה, שריב? כן. המדינה לא מתנהלת מספיק טוב לטעמך? יש קולה, שאני פותח מהמנהל מדינה ותפקיד מסובך ביותר ועסוק בחקירות. אבל ההבדל הוא נורא פשוט. ביטן יכול לעשות צעד אחורה ועדיין הכל נשאר אותו דבר. אם נתניהו עושה צעד אחורה, הממשלה נופלת. יש הבדל. וברור לך שבגלל זה כל החוק שמונע, שאומר שראש ממשלה מתפטר רק אחרי פסק דין חלוט, נובע מתוך הצורך הזה להגן שבמקרה שהתיק לא מספיק חזק ויש איזה סוג לדעת אחדים באוכלוסייה של פוטש, יבוא בית המשפט ויקבע. די מספיק טוב. כן, כי אם ביבי התפטר כרגע דוד כחלון יבוא וייתן לך קומקום חשמלי או סדין חשמלי שזז. אבל נטו. או טוסטר. אבל נטו. ככה תחיה, המדינה תתנהל נהדר, נכון? אני שואל אם בן אדם לא יכול לנהל קואליציה או לא יכול... יריב התחיל פה עם סמנטיקה, אני אתן לך גם מהערה סמנטית. כולנו מחבבים את ביטן כי הוא איש חביב, אני רואה בתור מראיין, תמיד נחמד שהוא עולה ובוחר לשידור. אבל אמרת, אסור ללוג למי שמועד, הוא לא נפל במדרגות. אם זה נכון, הוא קפץ למטה עם שוחד, זה החשד, לא. סבבה, לא, אבל היה שם תגובות. לא שמו לו רגל והוא נפל. ברור שלא. אני לא אמרתי מועד, אמרתי מי שעל הרצפה. זה נכון. מה הטעם לגבי? לא, בסדר. הוא על הרצפה עכשיו. אני איתך. אתה יודע, ללעוג לו. דרך אגב, גם האשמות שהוא לקח על עצמו את החובות של קבוצת כדורגל, אני לא חושב שבינתיים יש האשמה שהוא בנה פנטהאוז ביפו על חשבון מיליונרים. כן. זה גם מידע שיש לה, היא בעייתית ביותר. אני אומר את זה, אבל זה נכון, נער הייתי וכבר זקנתי וראיתי גם לא פעם האשמות גדולות שנגמרות בכתב אישום קטן. אבל ראית גם האשמות גדולות שנשארות גם ככתב אישום גדול. נכון, נכון, אבל אני אומר... בוא נשים את הדברים האלה. זוליגר, אני מודה לך שאתה בצד הקטגוריאני, תרשה לי בבית אבא, אם יש דבר שאני בשבילו חושב שנולדתי במורשת, לא צנגוריאלי. כן. תודה רבה שנולדת. כן, אבל זה כבר טוב.